קוראים לי נטע עריכה, בת 13, מגני תקווה. חליתי בסרטן לוקמיה, ALL. היה לי כאב גב, בכלל לא קשור לדם. עשו לי המון המון בדיקות ועד שהבינו שזה לוקמיה. עכשיו אני בתקופה של כדורים, שאני מקבלת כימותרפיה במינון נמוך, ואני גומרת עוד חודש. חברה שלי שאיתי במחלקה, היא גם חולה, והיא ביקשה ממייקי וויש חתול שהוא ללא אלרגיה, כאילו חתול ללא חתול. ועשיתי, וואו, זה בקשה מורכבת, ועושה, רגע, אולי גם אני יכולה לקבל. פנינו למייקי וויש, ואז אני עושה, רגע, בואי נחשוב שנייה. מה אני באמת רוצה. ולאט לאט זה הגיע לזה שאני רוצה טיול קרוונים. האמת, דמיינתי שיהיה לנו קרוון ושניסע בו, כאילו בזמן שאוכלים, אוכלים ובדרך נוסעים, נגיד. עם כל יום משהו שונה בעצם, שלא יהיה אותו דבר ושלא יהיה נורא, נורא צפוי. הגדרתי את זה שאני מאוד מתעניינת ביין, ואמרתי ש... אני אוהבת את כל הקוסמטיקה, וכל האיפור, וכל הספא, וכל האלה. והקשיבו לי משאלה. קיבלנו מעטפה של מה שהולך להיות באותו יום. זאת אומרת שלא ידעתי מה קורה בכל יום. אז קודם גיליתי שאני הולכת ליקב טוליפ, כאילו שהוא מאוד מאוד מיוחד. ביקב עובדים גם אנשים עם מוגבלויות. הגעתי לשם ועשו לי הפתעה עם פוסטר כזה ענק. אמרו לנו שם איך עושים את היין ואיך מיישנים אותו. היום אני עדיין בכדורים, ועדיין אני לוקחת תרופות. וכשאני מסתכלת אחורה, אני נזכרת בטיול, זה כזה... זה כמו כזה חלום שבאמת התגשם. אמרו לי את הסוד של איך לעבור את המחלה. אמרו לי שאם אני עושה הפסקה ושמחה עכשיו, אם אני אהיה שמחה ואם אני אהיה מאושרת, ולא כל הזמן לדאוג וכל הזמן פחד, אני עוברת את זה. ועשיתי טוב, בוא ננסה, כאילו, מה כבר יכול לקרות? שמחתי כמה שאני יכולה, ועשיתי וניצלתי כל רגע שיכול לקרות לי משהו משמח, ונלחמתי עם זה, וזה עזר לי.